הרבה אנשים לא יודעים את זה, אבל יש לכם אפשרות פשוטה בתוך וורד להפוך הודעות קוליות לטקסטים, זאת אומרת, הוא בעצם מתמלא לכם שיחות, יכול להיות אפילו שיחות של כמה דוברים, פה תחת האייקון הזה של הכתב, אם אתם לוחצים, יש לכם אפשרות למטה כתוב תעתק, ואז נפתח לכם טרנסקרייב בעצם, זה תעתק בעברית, ויש לכם כאן אפשרות להוסיף, לעשות תמלול חדש, לצורך העניין. עכשיו אתם רואים, לצערי הרב, השפות האפשריות, יש הרבה מאוד שפות שאפשר לתמלל אותן, עברית, נכון לעכשיו, היא לא אחת מהן, אבל אני מניח שהם יתקנו את זה בקרוב. לכן, אז בואו נעשה את זה רק באנגלית, אפשר לעלות קובץ שמע, ואפשר פשוט לעשות הקלטה. Okay, let's show the viewers that you can understand what I'm saying and write it down on paper or on the documents. אז אתם רואים את זה לצורך העניין הקלטתי כרגע, ואז אנחנו עושים את זה אוסף למסמך, יש לו אפשרות להוסיף טקסט בלבד, עם דוברים, חותמות זמן, עם דוברים וחותמות זמן, זה כלי שמיועד לתמלל שיחות או פגישות, כרגע אני בוחר טקסט בלבד. אוקיי, אז אתם אומרים, אוקיי, let's show the viewers that you can understand what I'm saying and write it down. אז לצורך העניין, זאת האפשרות שיש לכם כאן תחת הכתב, פונקציית transcribe.